האמת היא שלא צריך להיות חכמים גדולים כדי לראות מה קורה ברחוב היום. לא צריך הרבה כדי להבין שאנחנו נמצאים פה בזמן של הבירור האחרון, שהקדוש ברוך הוא רוצה לברר ולהחליט מי להשם אליי. אמרו חז"ל שבירור האחרון, כמו שהיה בזמן של אליהו הנביא בהר הכרמל, שהיה שם בירור וענו כולם השם הוא האלוקים, על ידי שירדה האש על מזבח העולה של אליהו, ולא ירדה האש על מזבח של עובדי עבודת אלילים. אומרים רבותינו המקובלים שבדור האחרון האש תרד במזבח של עובדי אלילים, ובוא נראה אותך תופס עכשיו, שהם יצליחו בכל מה שהם יעשו. הטומאה תשתולל. מי שיתפוס חזק, הקדוש ברוך הוא מנער את העולם, מי שיתפוס חזק, הוא יצליח. איך תופסים חזק? יבוא על הברכה ארגון בחגבי הסלע, שיצא במבצע של קדושים תהיו, שזה היסוד האמיתי, כמו שאמר בלעם, בלעם הוא ידע אלוהיהם של אלו שונא זימה. ואם אתה רוצה להיות קרוב לקדוש ברוך הוא, תתרחק מן הזימה, תתקרב לקדושה. האמת היא, זה לא קשה. קבלה קטנה, קבלה אחת. הקדוש ברוך הוא על ידי הקבלה הזאת יזכה אתכם, אותנו, את כולם, להיות דפוסים בו. שוב יבוא על הברכה ארגון בחגבי הסלע, שכל אחד יקבל קבלה אחת. מי בשמירת העיניים, מי בכיסוי ראש מלא. לא צריך לחכות לצרות. שאז אני יודע, הרבה באים לכאן ואומרים, כבוד הרב, אחרי שקרה, אז אשתי כבר קיבלה כיסוי ראש מלא. אבל בשביל מה לקבל סתירה ואז לבוא? בוא נבוא לקדוש ברוך הוא עם חיוך. בורא עולם, אנחנו אוהבים אותך, אנחנו שייכים אליך. לקבל על עצמנו, כולם בשמחה, אמיתית, טובה. קבלה אחת, לזכובים צודק. נפשי, נפשי אליך, השמיעני נא קריאתך. רצה נפשי, נפשי אחריך, אביאני נא להבתך.